טוב, היי לכולם. החלטתי שאני לא הולך לוותר ואני חייב לפגוש את אמא שלי. אה, הכנסתי את הטלפון שלה ואת השם שלה באתר של 144, אתר ממש מגניב, אתה מקבל את הכתובת. אז הלכתי לבניין שלה וחיכיתי למטה כמה שעות, וזה לא ממש עזר לי. אני יודע שאני נשמע קצת פסיכי, אבל אני החלטתי לחפש דירה לידה. אז אני כבר הלכתי לחפש ביד 2 והומלס, נראה מה יש שם. זה די דחוף לי, אז כאילו אם מישהו, לא יודע, מכיר, יודע שיש איזו דירה להשכרה, לקנות באזור נווה עמל, לא משנה המחיר, בבקשה שיגיד לי. וזהו, זה מה שהחלטתי לעשות. היא פשוט לא רוצה לדבר איתי ואני רוצה לראות אותה ולפגוש אותה בכל מחיר. טוב, יאללה, ביי.